טוב עכשיו, סוארז עם מסירה טובה, ניימר מול שלושה שחקנים, ניימר מחזיר את הכדור, הנה תמות למסי ועדיפה של מנו, כדור קטן בשער של סוארז, 1-0 ברצלונה בדחת, זה מסוכן, זה מסוכן וזה עדיין לא שער וגם זה לא שער גדול, איזו מסירה גאונית, אפשר להגיע, איזה גול, וזה בפנים, איך הוא משחרר בטן והנה רביעי. איזה יפה, איזה יפה, איזה יפה, לאו מסי, הנה החמישי, שישי בעצם. והכדור בפנים, וזה 7-0. עוד אחד, הנה ניימר, הנה ניימר. מודה לאלוהים ניימר. ועושה כבוד לדפורטיבו לקוריניה ולא מוסיף לא מוסיף אפילו שנייה, כן, שופט. זה בסדר.